שלום לכם מהמגרש בנצרת עילית, המשחק המרכזי כאן היום בליגה הלאומית. הפועל נצרת עילית מארחת את הפועל קטמון. נצרת עילית במקום החמישי 26 נקודות, הפועל קטמון מקום שני 29 נקודות. במקרה של ניצחון ביתי של נצרת עילית בהפרש של שני שערים, היא חולפת על פני קטמון. קטמון מגיעה בתקופה לא טובה, היא אחרי שני הפסדים רצופים גם לאיקסל וגם לאשקלון, והיום עם ארבעה שחקנים חסרים, עדי תמיר, אבו חצרה, בן בנישתי וקובי מויאל, וזה ההרכב שמעלה המאמן ליאור זד. הבשאר ברק לוי, שחקני ההגנה, דניאל בוסי, אבי מלכה, יוגב לרמן ואמיר בן שמעון. בקישור נאור גוני, אביחי הוג'ה ועדן דן, ובהתקפה אריאל אדר, מיקו ממן ואראל שלום. נצרת עילית עם שלושה בלמים, בשער אבי איבגי, שלושת הבלמים אלון נצר, ליעד אל מליח ואופק טישלר, שני שחקני הכנף, אחמד קסום ואלי בלילתי, בקישור איתן ולבלום, אוהד רבינוביץ' ואוהד חזות, ובהתקפה אייל דנין וגיא דיין. אייל דנין בשבוע שעבר מול הפועל רמת גן שער יוצא מן הכלל, והיום כאן לפני המשחק כולם מדברים עם הבחור הצעיר הזה שרוצים לראות אותו שוב כובש שער. קטמון אמרנו, היום בתלבושת לבנה, שחקני הקבוצה עכשיו הולכים מהצד השני של המגרש, של הצילום שלנו, עשרות אוהדי קטמון הגיעו לכאן, עדיין נכנסים, מתחתנו כאן נצרת עילית, גם עשרות אוהדים מקומיים. בסך הכל נצרת עילית קבוצה מאוד מאוד מפתיעה, אף אחד לא חשב שהיא תהיה בצמרת, יחד עם קטמון, אשקלון, כפר סבא, אבל היא עשתה איזה צעד אחר צעד. בשבוע שעבר ניצחון בדקה 90 על הפועל רמת גן באצטדיון רמת גן, היום נראה אותה נגד קטמון החזקה, למרות ששתי הקבוצות בהרכבים די חסרים. משטח הדשא כאן רע מאוד, למרות שעברו כאן, עבר המגרש הזה שזרוע, שחקני קטמון בוודאי יצטרכו להתרגל, זה לא טדי הנפלא, המשטח דשא טוב, כאן המשטח הוא לא טוב, ואנחנו מאוד מאוד מקווים שהמשטח הזה לא יפריע, שנראה משחק כדורגל טוב. השופט הוא אביעד שילוח, אוטוטו אנחנו יוצאים לדרך, כאן נצרת עילית מול הפועל קטמון. הנה יצא המשחק לדרך, קל וולבלום כבר עם כדור ארוך לעברו של דנין, מאבד את הכדור לדען, וקטמון תצא הראשונה להתקפה עם אראל שלום. מוסר את הכדור למיקו ממן, מיקו ממן שהתחיל בהפועל חיפה, לא הסתדר שם בליגת העל, חזר לקבוצת האם שלו, הפועל קטמון שם עשה עונות לא רעות בליגה הלאומית, אבל עד השנה קטמון לא הייתה פקטור לעלייה לליגת העל, השנה בהחלט היא שם, יחד עם כפר סבא ואשקלון, שתי קבוצות מהשלוש כנראה שבסיום העונה יעלו אל ליגת העל. שוב אראל שלום, זה השחקן בכנף ימין בהתקפה של קטמון, הכדור עובר קדימה, וולבלום קדימה, אבל הכדור עכשיו יורד אחורה לעברו של הבלם ליעד אל מליח. הנה ימינה, מוסר את הכדור לאחמד קסום, ותיק מאוד, שחק גם בסכנין, גם באקו, היום מתופקד בעמדת הקיצוני הימני, נקרא לזה ככה, בשיטת שלושת הבלמים, ויש לנו כבר כדור חופשי לזכותה של נצרת עילית. מה שמעניין, השחקן הטוב ביותר של נצרת עילית, גיא דיין, עכשיו עם הכדור מספר 10, משחק עם פציעה לא פשוטה. הנה עכשיו הוא מעביר את הכדור שמאל ארוך ארוך, בואו נראה אם תהיה השתלטות, הנה הכדור לרוחב, אבל אבי מלכה שם הבלם המנוסה מרחיק את הכדור. נצרת עילית משתלטת, אבל הבעיטה היא הרבה מעל השער, ואנחנו עדיין כמובן ב-0-0 בתוך הדקה השנייה. אם מישהו מכם חושב שנצרת עילית, שואלים את השאלה המצחיקה הזאת, אם היא תגיע לליגת העל, האם היא יכולה להיות בליגת העל, אז אני יכול לומר לכם שהיום הייתה ישיבת הנהלה עם המאמן, עם המנהל המקצועי רועי כהן, עם המנכ״ל גיל ברקן, וכולם אומרים שרוצים לעלות ליגה, יש שחקנים שם שגיל ברעם כמובן המנכ״ל, רוצים לעלות ליגה, התחזקו, אחד השחקנים המעניינים שהם רוצים להביא זה ים כהן, שחקנה המוכשר של קבוצת הנוער של מכבי חיפה, שכנראה יגיע בחודש ינואר כאן לשחק בנצרת עילית ולא לשבת על הספסל בבוגרים של מכבי חיפה. אנחנו עם קרן לזכותה של קטמון, קרן ראשונה, ילך לבעוט את הכדור עדן דהן, מספר 7, בצד ימין, כבר דבוקה של כחול אדום, תלבושת שמאוד מזכירה את פריס סן ג'רמן, אלה הם שחקני נצרת עילית מול הלבן של קטמון. קרן בתוך הדקה השלישית לזכותה של קטמון. עדן דהן, אני סופר 2, 4, 7 שחקנים לבנים, וזה הרבה, בתוך הרחבה של אבי איבגי שוער נצרת עילית. בוא נראה האם יגיע אחד השחקנים של קטמון לכדור, זה יכול להיות מאוד מאוד מסוכן. הנה הכדור יוצא החוצה למיקו ממן וקרן נוספת.
היה שם ניסיון לקרן קצרה להפתיע את הגנת נצרת אליט. ניקו ממן בעט, אבל הכדור יצא לקרן, ועכשיו מי שהולך לבעוט את הקרן עם רגל שמאל, המגן השמאלי, אמיר בן שמעון. אמיר בן שמעון מספר 6, צד שמאל, צד ימין, רגל שמאל. בואו נראה עכשיו את הקרן שלו. כל השחקנים על קו השער, אני לא ראיתי דבר כזה. בואו נראה מה יצא מהקרן הזאת. השופט חייב לשים לב אם יש שם עבירה. הנה הכדור עולה לתוך הרחבה, וזה קרן שלישית ברציפות בתוך דקה אחת לזכותה של קטמון. הקרן של בן שמעון היא ממש לתוך השער, כל השחקנים ממש נמצאים על קו השער, וזה יכול להיות מאוד מאוד מסוכן. תזכרו את השער שספגה בשבוע שעבר מכבי חיפה מהשוער של קריית שמונה. הנה הכדור עולה, אבל הכדור הפעם מעל השער. שלוש קרנות בתוך דקה אחת, אבל עדיין 0-0, לא יצא מזה שום דבר, ואבי איבקי מנסה למהר, אבל אין לו שחקנים שיוצאים קדימה, רק שני החלוצים, גיא דיין ואייל דנין. שמאל עכשיו מקבל את הכדור טישלר, אופק פישלר, הנה הכדור שלו קדימה. לעברו של קסום, זה יכול להיות מסוכן כי הוא שחקן מהיר מאוד, אבל בן שמעון שם שם ברגל, כדור חוץ לזכותה של נצרת עילית. אחמד קסום לגיא דיין, גיא דיין מוריד יפה לדנין, מה יעשה דנין? לוקח לרגל שמאל, בועט חלש! איזו הזדמנות לדנין, יכול היה להיכנס לתוך הרחבה, למצוא את עצמו לבד מול השוער ברק לוי, אבל בעט שטוח חלש שלא מפריע לשוער ברק לוי לעצור את הכדור בקלות. הנה עכשיו ההתקפה של נצרת אליט, הניסיון שמה, שמה פישלר את הרגל, מוסר את הכדור לבלמה של הנה נצר. ועכשיו נצרת אליט יצא להתקפה נוספת. הכדור לגיא דיין, מעביר את הכדור שמאלה לדנין, דנין לא מגיע, מי שמגיע זה אבי מלכה, חוץ לזכותה של קטמון. איזו הזדמנות טובה לאייל דנין, החלוץ הצעיר של נצרת אליט. גיא דיין, עדיין גיא דיין, עכשיו הוא מאבד את הכדור, הכדור חוזר אליו, מנסה לעבור שחקן, מה פוסק השופט? הכדור עדיין במגרש, לא יצא הכדור. הנה עכשיו הכדור ימינה, אריאל שלום, רגל שם מפילה אותו על הקרקע, וזה כדור חופשי לזכותה של קטמון. בדיוק 5 דקות של כדורגל כאן בנצרת אלית. אמרנו לכם כמה עשרות שהגיעו מירושלים, כמה עשרות כאן מנצרת אלית הביתיים. משחק צמרת ללא ספק כאן. עכשיו חוטף את הכדור שלום, מוסר את הכדור ימין על המגן הימני דניאל בוסי. מה יעשה בוסי? מוסר את הכדור להראל שלום, אין נבדל. צריך לקחת לרגל שמאל, זה מה שהוא עושה. הנה הוא מעלה את הכדור לתוך החווה, ניסיון נגיחה. הרחקה אחת של אלמליח הבלם. שוב קטמון חוטפת את הכדור. מקבל את הכדור בצד שמאל, המגן השמאלי בן שמעון. מה יעשה בן שמעון? לידו עדן דהן. אחורה לעברו של לרמן. יוגב לרמן קדימה. הניסיון שם של ווג'ה לא מדויק, וזו הרחקה של אופק פישלר, קדימה לדנין. עוד ניסיון של אחמד קסור, הכדור יוצא לחוץ, חוץ לזכותה של קטמון. עדן דהן משאיר את כדור החוץ לבן שמעון. מה יעשה בן שמעון? מחפש שחקן חופשי, עכשיו מקבל את הכדור. זה ווג'ה, מוסר את הכדור קדימה למיקו ממן. בואו נראה את מיקו ממן מול פישלר. לוקח לרגל ימין, בא לעזור אחמד קסום בצורה בלתי רגילה. אופק פישלר עכשיו, בועט את הכדור קדימה. שם שם הראש הקשר האחורי נאור גוני. קבל את הכדור בן שמעון. עכשיו זה מיקו ממן, הנה גוני. נאור גוני מוסר את הכדור עכשיו שמאלה, לממן. ממן הולך יפה, מאבד את הכדור לאחמד קסום, וזאת תהיה עכשיו ניסיון התקפה של נצרת עילית. קדימה לעברו של דנין, עליו מלכה, מלכה הרבה יותר פיזי, הרבה יותר גבוה, לוקח את הכדור לחוץ, חוץ לזכותה של נצרת עילית. דיין מוסר את הכדור לאחמד קסום. מה יעשה גיא דיין? לוקח לרגל שמאל. וולבלום מקבל את הכדור. שמאלה מקבל הבלם השלישי, נצר. מחזיר את הכדור לוולבלום. מסוכן מאוד אם חוטפים לו שמה. עדיין איתן וולבלום. הנה הזדמנות. דן! לא! גם הוא כמו דנין פשוט מגלגל את הכדור במקום לבעוט, ואבי איבקי יוצר את הכדור. שתי הזדמנויות פנטסטיות במשחק. קודם זה היה דנין מנצרת אלית, עכשיו עדן דהן. שני השחקנים האלה הגיעו למצב בלתי רגיל לכבוש שער. שני השחקנים האלה לא הצליחו לבעוט, פשוט גלגלו דרדלה לידיים של השוערים, ואנחנו עדיין ב-0-0. איזה הזדמנות לקטמון. 7 דקות ורבע מן הפתיחה, אבי איבגי מעביר את הכדור מעבר לקו מחצית המגרש, דנין פעם אחת, משאיר את הכדור לדיין, הנה דיין מוסר את הכדור קדימה, מנסה להגיע לכדור, רועד רבינוביץ' לא מגיע, וזו עבירה לזכותה של נצרת אליט. עבירה לתמיר נצר,
על אלון נצר, סליחה, אלון נצר זה הבלם השלישי, שלושת הבלמים, אלון נצר, ליד אל מליח ואופק טישלר. זהו נצר, מספר 3, עליו נעברה העבירה, כדור ממש על קו מחצית המגרש, אלון נצר, עם רגל שמאל טובה שלו, אין לו הרבה שחקנים, אפשר לומר, שיכולים לנגוח את הכדור בתוך הרחבה, גם דיין, החלוצים של הנצרת אליט לא מתמחים בעבודת הנגיחה. בואו נראה את הכדור שלו, עכשיו עולה לעברו של דיין, בן שמעון, מקדים אותו, נוגח את הכדור. זו הדר אריאל, פגישה של אחמד קסום, גולבלום חוטף, אריאל לא מוותר. מוסר את הכדור ימינה לרשב הוג'ה, מצרף את המגן הימני, לא מספיק מדויק, וחוטף את הכדור עד רבינוביץ'. שוב הכדור חוזר לקטמון, דן, איבוד כדור, עדיין גיא דיין, נדחף אבל השופט נותן להמשיך. מוסר את הכדור ימינה לעברו של פישלר, אופק טישלר, עכשיו עוצר את הכדור קדימה, אוהד רבינוביץ' לא מדויק, חוזר אליו הכדור, גיא דיין, מה יעשה גיא דיין? מסתובב יפה, עוצר את הכדור ימינה לאחמד קסום. אחמד קסום בצד ימין של ההתקפה היום בנצרת אלית, עוצר בסירה כפולה, הכדור החוזר לא מספיק טוב, והדר אריאל חוטף את הכדור. יוצאת קדימה עכשיו קטמון, בן שמעון, עדיין בן שמעון, עליו אוהד חזות, חוטף לו את הכדור. מה יעשה חזות? מוסר את הכדור לדיין. זו הזדמנות טובה. הנה רבינוביץ'. מנסה, איזו הזדמנות טובה לבחור הזה. אוהד רבינוביץ' מאבד את הכדור במקום מאוד מאוד מסוכם. אוג'ה, מוסר את הכדור קדימה למיקום המן, יש לנו נבדל. נבדל, אנחנו בתוך הדקה העשירית, 0-0 במשחק הצמרת כאן, בין קטמון, מקום שני לנצרת אלית, המערכת, מקום חמישי. שתי הזדמנויות טובות היו לנו עד עכשיו. החלוץ של נצרת אלית בתחילת המשחק אייל דנין, ואחר כך עדן דהן, שני השחקנים האלה שהגיעו מול השוער, לא הצליחו לכבוש. כדור טוב קדימה, אם הוא ישתלט על הכדור, ברק לוי, מקדים אותו בשנייה, את אוהד רבינוביץ', אם הוא היה משתלט, היה יכול למצוא את עצמו לבד מול השוער ברק לוי, אבל ברק מנוסה, יצא לכדור, קלט את הכדור, וזה כדור של השוער מהידיים. נכנסנו לתוך הדקה 11. ברק לוי השוער, אחד המצטיינים בליגה הלאומית כמובן, עדיין מגלגל את הכדור, עכשיו הוא מעלה אותו גבוה, לבו של ממן, נגיחה אחת, עכשיו מצליחה נצרת עילית להרחיק את הכדור על ידי פישלר, גיא דיין עומד, עכשיו תצא נצרת עילית קדימה, עם אחמד קסום בצד ימין, איתן וולבלום, מחזיר לו את הכדור, קסום, בכל מקרה הנבדל מגיע הכדור לדנין, פישלר משאיר לדיין, בא לנהל את המשחק, הנה הוא רואה מסירה אלכסונית, מסירה אלכסונית, אבל מגיע! האם יש לנו עבירה? פנדל! כדור עונשין ב-11 מטרים לזכות נצרת אלית, וכרטיס צהוב גם לעברו של לרמן. בואו נראה שוב, הנה הכדור מגיע ויש לנו עבירה. של מי העבירה? של ברק לוי, השוער של קטמון, מבצע העבירה בתוך הדקה 12, נצרת אלית עם כדור עונשין מ-11 מטרים, עבירה של ברק לוי, והשופט אביעד שילוח מזהה, ועל השנייה הוא פוסק על הנקודה הלבנה, נצרת אלית בתוך הדקה 12, יכולה לעלות כאן ליתרון 1-0. ברק לוי יצא לכדור במהירות, אבל הקדים אותו שם השחקן של נצרת אלית דנין, והוא ממש חוות בו, כמו שראה השופט אביעד שילוח, זה רק כרטיס צהוב, כי לא מענישים עכשיו פעמיים, אין כרטיס אדום ברגע שאתה שורק לכדור עונשין מ-11 מטרים. גיא דיין, אמרנו לכם, לא בריא ב-100%, יש לו קרע קטן בשריר, עושה מאמץ גדול היום לשחק במשחק הזה, ואחר כך הוא ינוח שבועיים ימים, כך אמר לנו המאמן ירון אוכנבוים, אבל עכשיו הוא יכול לעלות את נצרת אלית ליתרון של 1-0 כבר בפתיחת המשחק. אביעד שילוח מקפיד שכל השחקנים יצאו מרחבת ה-16 מטרים, אנחנו כבר בתוך הדקה ה-13. גיא דיין מספר 10, ידיים על המותניים, הוא לא ברק לוי. הנה השריקה, גיא דיין יוצא לדרך, יש לו רגל שמאל טובה, גיא דיין בועט, 1-0 נצרת אלית, דקה 13, גיא דיין, כדור עונשין מ-11 מטרים. הפנדל שוב, ברק לוי לפינה אחת, הכדור לפינה שנייה, גיא דיין, טוב ומנוסה,
שם את הכדור ברשת, ואם לומר את האמת, כן פצוע, לא פצוע, גיא דיין מהמצטיינים ב-13 הדקות הראשונות של המשחק. אנחנו כבר רושמים, דקה 13 כאן במשחק הצמרת. נצרת עילית אחת, קטמון 0, נזכיר שוב, קטמון אחרי שני הפסדים. 2-0 להפועל אשקלון, 3-1 בבית לאיכסל, ואם במקרה נצרת עילית מנצחת כאן בהפרש של שני שערים, היא חולפת על פני קטמון בטבלה. נצרת עילית היא משחק הגנה טוב, יש לה 5 שחקני הגנה, 2 מגינים תוקפים, בהתקפה דנין וגיא דיין שעושים את המוות לשחקני ההגנה של קטמון, וראינו את דנין וגיא דיין עכשיו בכדור הנפלא של גיא דיין לדנין, כדור עונשין מ-11 מטרים, גיא דיין המנוסה, 1-0 נצרת עילית, דקה 13, הנה שוב גיא דיין. וולבלום לנצרת עילית. נצרת עילית עם התלבושת של פריס סן ז'רמן, הנה דנין, מוריד את הכדור לרבינוביץ', רבינוביץ' מסדר לעצמו לביתה, מאבד את הכדור, וולבלום עוצר את הכדור על החזה. עוד שחקן שבמעקב של מכבי חיפה, הנה הכדור שמאלה, הנה יש לנו נבדל, אין נבדל, אני מסתכל על הכוון. זהו המגן השמאלי, אלי בלילתי, מה יעשה בלילתי? מוסר את הכדור טוב לגיא דיין, גיא דיין מכניס את הכדור, אבל עומד שם יפה מאוד אבי מלכה, ומציל את ההתקפה הזאת של נצרת עילית. קטמון לא מסודרת, מאבדת עוד כדור, וזהו איתן וולבלום, על עיגול האמצע, שמאלה לעברו של נצר. אחד הבלמים, מוסר את הכדור קדימה, אבל המגן הימני עכשיו, דניאל בוסי, מצליח. בתוך הדקה ה-15, אולי ניסיון עכשיו של התקפת... הנה, איזה טעות של אבי איבגי, 1-1! דקה 15, אריאל אדר, 1-1, תוך 2 דקות בלבד, קטמון מאזנת את התוצאה ל-1-1, עם טעות ענק של אבי איבגי, שבועט באוויר, ומשאיר את אדר אריאל, משווה ל-1-1 בדקה ה-15. איזו טעות של איבגי! איזה טעות של אבי איבגי, אחד השוערים המנוסים בשתי הליגות. יוצא לכדור, בועט באוויר. ומה נשאר לאריאל אדר? לגלגל את הכדור לרשת. ותוך 2 דקות ראינו 2 שערים. 1-0 גיא דיין לנצרת עילית בדקה ה-13. בדקה ה-15 אריאל אדר. 1-1 עם טעות איומה של אבי איבגי. נצרת עילית תתחיל שוב. גיא דיין קדימה לדנין. הרחקה. אחמד קסום ממהר. וולבלום. יש לנו עבירה לזכותה של נצרת עילית. הכדור בפנים של איתן וולבלום. השופט אביעד שילוח לא לוקח סיכונים, רוצה טיפול. ואיתן וולבלום שכדור שלו פגע, שהכדור פגע בפניו. כמובן כואב שזה בא בהפתעה לתוך הפנים. כואב מאוד, ואנחנו נחכה עכשיו לטיפול באיתן וולבלום, שבאמת שחקן שעשה עליית מדרגה בנצרת עילית, ולכן מכבי חיפה כל הזמן עוקבת אחריו, שחקן תוצרת בית של מכבי חיפה. האם יש לנו כאן עבירה או כדור בין 2? כן, יש לנו כדור בין 2, ואחמד קסום מתבקש להחזיר את הכדור לשורות קטמון, והכדור מגיע לידיו של ברק לב. בתוך הדקה 17, נצר נוגח פעם אחת, עוד נגיחה, הכדור מגיע לאוג'ה, בואו נראה מה מעשה הקשר הצעיר הזה, כדור רוחב! 2-1, אין נבדל! שוב זה אריאל אדר! עכשיו השופט שורק! כמה זמן אחרי? איך יכול להיות? אתה היית צריך לראות את זה באותה שנייה! איזה טעות! לא יאמן, בואו נראה את זה שוב! איך הכוון לא הרים את הדגל, הוא פשוט הכשיל את השופט! בוא נראה, בוא נראה. זה לא ההילוך החוזר שאנחנו מקבלים. זה לא ההילוך החוזר שאנחנו צריכים לקבל. פסילת שער של הפועל קטמון. אני לא נעול על זה ב-100%. הכוון לא הרים את הדגל. הוא היה חייב לראות בשנייה הראשונה את המגדל הזה. הוא לא הרים את הדגל. לקח לו לא מעט זמן עד שהוא הרים את הדגל. לפי דעתי, השופט שילוח אמר לו תרים. אני משהו פה מוזר לי מאוד עם הכוון הזה ששרק בסופו של דבר, שירים בסופו של דבר את ה...
דגל לנבדל. אולי קטמון קופחה, אבל זה כמובן אתם תוכלו לראות באולפן שלנו. עכשיו קטמון ממהרת. הנה בן שמעון מעלה את הכדור לתוך הרחבה, חכה אחת. כדור חוץ לקטמון. 18 דקות, מן הפתיחה. בן שמעון לוקח לרגל שמאל, רוצה להרים את הכדור. ולבלום עליו. יש לנו קרן. לא, הכדור לא יצא. וולבלום חטף יפה. מסר את הכדור לגיא דיין. מה יעשה גיא דיין? כדור חוץ לזכותה של נצרת עילית. קטמון התאוששה מישר שהיא קיבלה, היא שבטה מהר מאוד, ועכשיו יוצאת להתקפות. נצר. חזות. וולבלום. הכל בשטח המגרש שלהם, הם עדיין לא הצליחו להתקדם. כדור לא טוב של וולבלום, אבל בכל זאת הכדור מגיע אליו וחוטף את הכדור בוג'ה. כדור מצוין לעברו של אריאל שלום. מה יעשה אריאל שלום? לוקח לרגל שמאל, לוסר את הכדור למיקו ממן, לא מצליח. אבי מלכה הבלם, מלכה מחצית המגרש, והתחיל מחדש. דניאל בוסי המגן הימני. הולך לאמצע. אריאל שלום, לוקח לרגל שמאל, מעלה את הכדור לתוך הרחבה! לא מגיע לשם אריאל אדר, וזה כדור חוץ לזכות ההגנה של נצרת עילית. אבי איבגים, כדור מקו 5 מטרים, לזכותה של נצרת עילית. אנחנו עדיין ב1-1, אוטוטו 20 דקות של כדורגל. הכדור עובר לכאן מחצית המגרש, אחמד קסום נוגח לעברו של דיין, וחטיפה של אריאל אדר. מאבד, וולבלום. וולבלום מכניס כדור לעברו של דנין, אין עבירה, למרות שדנין על הקרקע. נפגע כנראה בכתפו מה... החיפה הזאת, יש לנו שני שחקנים של נצרת עילית, והסגל שלה לא גדול במיוחד, זה שני שחקנים שלה עכשיו על הקרקע, שני החלוצים, גם גיא דיין, גם אייל דנין. אני מאוד מקווה בשביל אוכנבוים שיש לו פתרונות אם השניים האלה יתקשו להמשיך לשחק. דנין כבר על הרגליים, גיא דיין לא יכול עדיין לקום. זו תהיה מכה אדירה לנצרת עילית אם גיא דיין לא יוכל להמשיך. כי אמרנו לכם שהוא עלה פצוע, אם זה באותו מקום, המצב שלו לא כל כך טוב. עדיין גיא דיין שוכב, עכשיו הוא יקבל את הטיפול. הנה אנחנו רואים את ירון אוכנבוים, הוא בוודאי מודאג ומוטרד שהשחקן שלו נפצע. אם הוא מקבל שם מתיחה מהפיזיותרפיסט, יש לו מתיחה וקשה מאוד לשחק עם מתיחה, קשה מאוד, אנחנו רואים שכמה שכואב לו לגיא דיין. בוא נראה אם הוא יוכל להמשיך, המתיחה היא ברגל ימין. בכל מקרה השחקן מחוץ למגרש, אנחנו חייבים להמשיך לשחק. אנחנו בתוך הדקה ה-22 למשחק, וגיא דיין כנראה שיכול לחזור. בן שמעון, קדימה לאריאל אדר, עם פישלר, פישלר מרחיק לחוץ, חוץ לקטמון. מיקו ממן מקבל מאריאל אדר, דן, שמאלה לבן שמעון. עם אייל דנין מגיע, עם אבי מלכה, אבל אבי מלכה מהיר ממנו הפעם. מוסר את הכדור ימין עכשיו לעברו של דניאל בוסי. המגן הימני נדחף, אבל עדיין ממשיך במשחק, והשופט נותן להמשיך. נאור גוני מסר את הכדור עכשיו ללרמן. לרמן כדור תור ארוך, אבל פישלר עוצר את הכדור מספר 4 מבין שלושת הבלמים של נצרת עילית, אבל הכדור עמוק, לא מספיק מדויק, מגיע לידיים של ברק לוי. אנחנו עם ברק לוי, השוער של קטמון, בתוך הדקה 23, 1-1, דקה 13, גיא דיין, 1-0 בכדורון שני ב-11 מטרים,
לנצרת אליט. דקה 15, שתי דקות מאוחר יותר, אריאל אדר, טעות איומה של אבי איבגי, מגלגל את הכדור לרשת החשופה. אנחנו ב1-1, כאן במשחק הצמרת בנצרת אליט. אחמד קסום מנצרת אליט עכשיו, עושה קדימה. חוץ לזכותה של נצרת אליט, שוב, כדור מקו החוץ. אחמד קסום, ותיק מנוסה. לו קדימה לבו של דיין, נדחף שם על בן שמעון, השופט אביעד שילוח שורק לכדור חופשי לזכותם של נצרת אליט. עכשיו התנועה היא קדימה, למרות שכל הזמן נשארים 4-5 שחקנים של נצרת אליט מאחור, וזה מאוד מאוד מקשה על משחק ההתקפה, אין מספיק הצטרפות. למי ירים בדיוק גיא דיין? אין לו מי להרים, השחקן היחיד שם זה אייל דנין, והוא נמוך, הכדור הולך ימינה, לא מספיק מדויק, מצליח להגיע לכדור קסום. מתקשה מאוד נצרת אליט בחלק הקדמי. אופק פישלר. וולבלום, זה מסוכן אם הוא יצליח להוציא כדור רוחב, מהר מדי, יכול היה להתקדם, היה לו שטח, אבל וולבלום משאיר את כדור החוץ לגיא דיין. עכשיו זהו אחמד קסום. מה תעשה נצרת אליט עם ההתקפה הזאת? כדור חוץ יד עגל הקרן. בא לקבל גיא דיין. מסתובב פעם אחת. חוץ לזכותה של קטמון. שמעון, המגן השמאלי של קטמון, ייקח את הכדור, אנחנו בדקה 25 למשחק, 1-1 כאן בנצרת אליט. בן שמעון עם הכדור. קדימה לעברו של, יש לנו שם דחיפה, ראינו את הפירוש של קסום על מיקו ממן, כדור חופשי לזכותה של קטמון, עדיין בחלק המגרש שלה. לוי השוער הוא זה שיצא משערו ויקח את הכדור החופשי. עכשיו ברק לוי מעלה את הכדור לכיוון הרחבה, מיקום אמן נוגח פעם אחת, אל מליח פעם שנייה, וולבלום פעם שלישית. הכדור עדיין לא ירד, עכשיו ירד, ויש לנו כדור חופשי לזכותה של נצרת אליט אחרי עבירה על אוהד רבינוביץ'. מליח ממהר, מוסר את הכדור לנצר. נצר קדימה. אבי מלכה שם רגל. לא מדויק, ולכן הכדור מגיע לעברו של ברק לוי, השוער של קטמון. עברנו 26 דקות. בוסי המגן הימני, לא מדייק, זוזוק מגיע אל הכדור, מסר את הכדור שמאלה, גם הוא לא מדייק. הראל שלום, אחורה לאבי מלכה, כדור קדימה, נגיחה ראשונה של נצר, שוב אבי מלכה בראש, ממן עולה, נוגח. גיא דיין, ימינה לאחמד קסום, אין לו הרבה אופציות. איבד. עכשיו קיצה קדימה קטמון. הראל שלום. הוג'ה מנסה. נאור גוני בועט, לא מדויק, כדור חוץ לזכותה של נצרת אליט. ייקח את הכדור קדימה לגיא דיין, מנסה להסתובב שם על בן שמעון, חוטף לו בן שמעון, זה הודעה. שוב עדן דן, נאור גוני, הרמן צריכים לצאת מהסבך הזה, הם עדיין שם בחלק המגרש שלהם. קטמון
הנה הכדור שלו קדימה עכשיו למיקום המען. אוג'ה מחכה על עיגול האמצע. עכשיו הוא עובר את קו מחצית המגרש. פותח לו ימין אותו מודה מגן הימני בוסי. מה יעשה בוסי? בוסי מעלה את הכדור לתור הרחבה. אל מליח הבלם נוגח. כדור מגיע לעדן דהן. רשם עד עכשיו החמצה אחת גדולה שהגיעה לבד מול איבקי. הראל שלום. זהו דניאל בוסי. הראל שלום, צריך להגביה עם רגל שמאל, זה מה שהוא עושה, כדור לתור הרחבה לא מדויק. קסום נוגח, גוני מגיע, מאבד. רבינוביץ' מוסר לבלבלום. מה יעשה בלבלום? איבד את הכדור. אוג'ה. אוג'ה מכניס כדור פנטסטי, אבל לא מגיע בן שמעון לכדור. אולי אפילו נדחף קצת, זה מה שהוא מסמן לשופט, שהוא נדחף טיפה, גם אם הוא נדחף בקטנה, אני לא חושב שזה כדור עונשין מ-11 מטרים. 28 דקות וחצי מאחורינו. נצרת אלי תנסה לצאת להתקפה עם זוזות. אוהד זוזות מספר 16, מאבד. וגם קטמון מאבדת. כדור חוץ לזכותה של נצרת אלי. חלילתי. דנין. לא מדויק. שוב השופט עוצר את המשחק על פגיעת ראש, הוא לא לוקח סיכונים, מזמין ישר את המטפל של נצרת אלית, מטפל שם בשחקן של נצרת אלית שסרוע על הקרקע. אנחנו בכל מקרה ב1-1, כאן ב5 סטארס של ערוץ הספורט. גיא דיין העלה את נצרת אלית בדקה 13 ל-1-0 מכדור עונשין מ-11 מטרים. אריאל אדר כעבור 2 דקות מנצל טעות גדולה מאוד של אבי איבגי, הוא מאזן את התוצאה ל-1-1 כאן בנצרת אלית. זה היה זוזות הקשר של נצרת אלית שנפגע בראשו, הוא מקבל טיפול, חייב לצאת החוצה. והשופט אביעד שילוח יחדש את המשחק כאשר מאחורינו בול 30 דקות. השאיר את הכדור לשחקני ההגנה של קטמון, לא מדויקים, נצר, עוזר למליח. הקפטן של נצרת אלית מעביר את הכדור ימינה לבו של קסום. טעות, רבינוביץ', מה יעשה רבינוביץ'? הולך קדימה, מאבד את הכדור, בטעות גדולה של רבינוביץ'. הנה הכדור לבו של ממן, אין נבדל, גם אין מספיק שחקנים של קטמון, עכשיו אני רואה אותם רצים, מצטרפים גם את דהן וגם את אריאל אדר. ומיקו ממן לא מצליח לעבור שם את אל מליח, בלן טוב ליד אל מליח. נאור גוני, עוד איבוד כדור שלו, תוך דקה איבד שני כדורים. גם מבצע עבירה, כדור חופשי לזכותה של נצרת אלי. מתחילים עם הבלמים, אל מליח לנצר, נצר קדימה לדנין, דנין לא מגיע היום לכדורים שנשלחים אליו, הוא מתקשה מאוד מול אבי מלכה, אבי מלכה הרבה יותר גדול, הרבה יותר פיזי, מתקשה מאוד מולו דנין הקטן. לרמן, כדור ארוך ימינה, וולבלום שם ראש, דנין מאבד, גוג'ה, ימינה לבוסי, זהו אבי מלכה. נצר בראש, מרחיק להגנת נצרת אלית קדימה. חמם קצת ככה בקטנה ליד הספסלים. עכשיו יד שילוח השופט ישלוט במצב הזה. בכל מקרה זה כדור חופשי עכשיו. בזכותה של נצרת אלית, כדור חוץ. גיא דיין, מנסה, אבי מלכה מרחיק, מוג'ה, אריאל אדר מהיר מאוד,
הוא לא אופק פישלר, אופק פישלר הבלם, מרחיק כדור חוץ לזכותה של קטמון. מהר ללרמן, הבלם, הקפטן של קטמון. כדור קדימה לעברו של מיקו ממן, מיקו ממן מקדים שם את אלמליח, עובר אותו פעם אחת ויש לנו כדור חופשי. שם רגל ארוכה, אלמליח, מיקו ממן מסמן לשופט שהוא צריך לקבל כרטיס צהוב, אבל הפעם אביעד שילוח מבטר ליד אלמליח הבלם, ויש לנו כדור חופשי לזכותה של קטמון. עברנו 33 דקות של משחק, אחת אחת כאן במחצית הראשונה. אמיר בן שמעון, הוא זה שיקח את הכדור החופשי מצד שמאל ברגל שמאל. בוא נראה את אמיר בן שמעון. בתוך הדקה 34, אם קטמון הופך את התוצאה. הנה הגבעה קצרה, נגיחה של הוג'ה. הגיע ראשון, הגיע טוב, אבל הנגיחה גבוהה, לא מסכנת את השער של אבי איבגי, אנחנו עדיין באחת אחת, 34 דקות מן הפתיחה. עוברת קו מחצית המגרש, זוזו תצליח לנגוח, לרמן מגיע ראשון. רבינוביץ', אופק פישלר. כדור חוץ לזכותה של קטמון מצד שמאל. אמיר בן שמעון הוא שיקח את כדור החוץ. עדן דהן בא לקבל, אני רואה, גם אריאל אדר כאן בצד שמאל. ארוך לעברו של מיקו ממן, נוגח, עדן דהן. לא מדויק, יגיע אל הכדור ליד אל מליח. מוסר את הכדור לאבי איבגי. איבגי בועט. קסום, לרמן. אופק, פישלר מסתובב יפה מאוד, הכל... אבל הכוון שוב, לוקח לו זמן עד שהוא מרים את הדגל. כדור לזכות ההגנה של נצרת עילית. עשר דקות ללא תוספת זמן למחצית הראשונה, אנחנו עדיין באחת אחת. אבי איבגי השוער של נצרת עילית, תלבוש את כל צהובה, ייקח את הכדור. לעברו של קסום. למליח נוגע פישלר חוץ לזכותה של קטמון. מקבל מקום המן, גם אריאל אדר מתקרב. למי הוציא אמיר בן שמעון את הכדור? מאבד, רבינוביץ', דיין. שוב מלכה ראשון, מרחיק לו לא כתובת חוץ לזכותה של נצרת עילית. עוד שחקן פצוע, זהו מיקו ממן, שחקן החלוץ המרכזי של קטמון, אבל יש לנו כדור חוץ עכשיו מצד ימין לזכות ההתקפה של נצרת עילית. רבינוביץ' וגיא דיין באים לקבל את הכדור, הנה רבינוביץ' מוריד לו עם החזה, קסום, רבינוביץ' משתלט, קסום, עבירה, כדור חופשי, וזה כדור חופשי מסוכן מאוד, הרבה יותר טוב מקרן, גיא דיין עם רגל שמאל, יש לו את זה. בינתיים שוב שני שחקנים של אחד נצרת עילית קסום ואחד עדן דהן קטמון, רבים ביניהם, ואביעד שילוח. צריך להרגיע את השניים. בואו נראה כמה שחקנים יש לנצרת עילית שיכולים לסכן את השער. שניים, ארבעה, שישה כחולים אדומים בתוך הרחבה. בלום בינתיים עזב את הרחבה, הם נשארו חמישה. בואו נראה את גיא דיין.
הנה כדור חופשי, לא עובר את השחקן הראשון. חוץ לזכותה של נצרת עילית, אבל השופט... אוי, כבנים, כבנים, מה יהיה איתכם? שינו את ההחלטה, לרמן קבוע את הכדור עכשיו להתקפת קטמון. טוב מאוד, קסום, משאיר את הכדור במגרש לפישלר. איתן וולבלום, קסום, לא מדויק. בוסי יוצא קדימה, גם הוא לא מדויק. יש לנו עבירה וכרטיס צהוב. לבלילתי. שני צהובים עד עכשיו, ברק לוי השוער של קטמון, ובלילתי המגן השמאלי של נצרת עילית. אלי בלילתי וברק לוי השוער של קטמון. כדור חופשי לזכותה של קטמון. אנחנו בדקה 39 למשחק כאן בנצרת עילית, עדיין 1-1. יוגב לרמן. תיקח לרגל שמאל, הטובה שלו, מעביר את הכדור למיקום אמן. זוזות נוגח. רבינוביץ' משאיר לוולבלום. וולבלום מגיע, יש לנו עבירה? לא, השופט אומר להמשיך, אין עבירה. עדן דן חוטף. עכשיו רבינוביץ' מבצע עבירה, כדור חופשי לזכותה של קטמון. 5 דקות לתוספת הזמן כאן בנצרת עילית. עדיין 1-1 כאן בקרב הצמרת בנצרת עילית לקטמון. עוד פעם שחקן פצוע, זה כבר הרביעי שנופל היום, מה יהיה? עכשיו הייתה וולבלום, אנחנו רואים אותו קם, לא יצטרך טיפול. כדור חופשי לקטמון. בוסי מקבל בצד ימין. אבי מלכה יוצא קדימה, מחזיר לבוסי, עובר את קו מחצית המגרש. מאבד בוסי. בלילתי. לא מספיק טוב לגיא דיין, גיא דיין מתקשה מאוד בריצה. מוסר את הכדור ללרמן. לרמן הולך לצד שמאל, יצטרך להגביע את הכדור בסופו של דבר, זה מה שהוא יעשה. עדיין הולך לצד שמאל, מרים את הכדור, אבל הכדור נעצר אצל אחמד קסום, ולרמן חסר עכשיו בהגנה. לא מדויק. קוני לוקח את הכדור. עדן דהן. מיקום אמן. עוד איבוד כדור. זהו אחמד קסום. דנין, דנין, דנין מהיר, אבל אבי מלכה שם רגל, הוא לא הסתבך, הוא בטח יוציא את הכדור לחוץ, זה מה שהוא עושה. דנין הרבה יותר מהיר ממלכה, אבל מלכה מנוסה, גבוה יותר, חזק יותר, פיזי יותר. אנחנו עם גיא דיין. טוב מאוד לדנין. בתור הרחבה נופל, אין עבירה. עושה את הכדור לרבינוביץ', כדור רוחב, הזדמנות! בלילתי, כדור קרן לזכותה של נצרת עילית. בלילתי מעמדת המגן השמאלי, כנף שמאל, הגיע עד הפינה הרחוקה של שערו של ברק לוי, בועט את הכדור והשופט שילוח רואה קרן. בתוך הדקה 42 למשחק, גיא דיין עם רגל שמאל בצד ימין, זה חייב להיות כדור קרן מסוכן, אין מספיק שחקנים של נצרת עילית ברחבה, נראה אם הגבוהים שלה יצליחו לעשות מזה שער. הנה גיא דיין. מעלה את הכדור לתוך רחבה, נגיחה! קסום מגיע, אבל הנגיחה שלו כל כך לא מדויקת, וברק לוי ממהר. שילוח רואה שהכדור מתגלגל ולא עומד, ולכן הוא מבקש מברק לוי לבעוט שוב את הכדור. שלוש דקות לתוספת הזמן, וולבלום בפעם השלישית במשחק על הרצפה. אם הוא לא יכול לשחק, שיחליפו אותו, כי אין לנו זמן לשכיבות האלה. זה מכה בשביל נצרת עילית אם וולבלום לא יכול לשחק, אבל אם הוא תופס את השריר האחורי, אין שחקן כדורגל שיכול לשחק עם בטיחה בשריר האחורי. יהיה מי שיהיה. לא וולבלום, לא מסי ולא רונלדו. אף אחד מהם לא יכול לשחק עם בטיחה בשריר האחורי. ואנחנו תכף נראה אם באמת יעשה חילוף, עדיין אוכנבוים מסתכל בדאגה לעברו של וולבלום, אבל אנחנו נראה אם הוא יוכל להמשיך לשחק.
יותר מדי שכיבות היו לנו היום של פציעות קלות, והשופט שילוח צריך לקחת את הזמן הזה. כן, אני רואה שחקן שהולך להתחלף, וזהו מספר 9. חילוב בנצרת עילית. גל קעטבי. גולדבלום עצוב מאוד, רואים אותו שהוא שם את החולצה על הראש. יוצא מספר 8. מתיחה בשריר האחורי היווני. נכנס 9, גל קעטבי. גל קעטבי, מספר 9 במקום ולבלום. אנחנו בדקה 43 למשחק. בוא נראה למה ייכנס קעטבי, כי ולבלום היה אחד משני קשרי האמצע יחד עם רבינוביץ'. זוזות, קדימה. דקה וחצי בתוספת הזמן, תהיה לנו תוספת, היו לנו הרבה פציעות כאן במחצית הראשונה. אמיר בן שמעון, המגן השמאלי, קח את הכדור. ניקו ממן עם החזה פעם אחת, גיא דיין מגיע. פישלר. לברו של דנית, שימו לב את מלכה, ממתין, הכדור קופץ על הרצפה והוא מגיע ראשון כי הוא הרבה יותר גבוה. אבל זה בלילתי, עדיין בלילתי, עדיין בלילתי, עכשיו הוא מאבד את הכדור לבוסי המגן הימני. אוג'ה, דן, האם יש עבירה? מה פוסק השופט? דן מתפתל מכאבים, אבל השופט אומר אין עבירה. חוץ לנצרת עילית. אלי בלילתי ייקח את הכדור, אנחנו קרבים לתוספת הזמן של המחצית הראשונה. אוטוטו אנחנו נראה. קעטבי, קדימה, אין שחקן, מגיע הכדור לאבי מלכה. עדן דן. שלוש דקות מעכשיו. אריאל שלום. אריאל שלום. אריאל הדר כובש השער. יכול לבעוט, לא בועט. מוסר את הכדור לבן שמעון בצד שמאל. השחקנים של קטמון בתוך הרחבה. הנה הכדור שלהם עולה. עולה קדימה, בעיטה! שוב הוג'ה מגיע ראשון. מקדים את בלילתי, אבל הבעיטה שלו מעל השער. שלוש דקות תוספת זמן. 20 מאחורינו, 20 שניות. עוד שתי דקות וחצי. ואם כי ייקח את הכדור מקו 5 מטרים. גוני נוגח. נצר, בועט טוב את הכדור לעברו של קסום. משאיר את הכדור לאופק פישלר. קדימה לגיא דיין. עדיין גיא. גיא דיין לוקח, הכדור במגרש. מוסר את הכדור קדימה לקסום. לא הספיק להגיע. מה יש לנו? חוץ. גיא דיין אומר קרן, אבל הכוון אומר חוץ. האמת, אני לא כל כך סומך על הכוונים היום, אבל זה מה יש. דקה אחת מאחורינו, עוד 2. בוסי נוגר. אוג'ה. יפה מאוד משתלט אוג'ה במרכז שדה, משחק יפה מאוד הבחור הזה. מעקב, מוסר לבוסי. בוסי מאבד. מי יגיע אל הכדור ראשון? עדן דהן, משאיר את הכדור לאריאל הדר. ונצרת עילית מסתדרת עם קסום. קעטבי האם יגיע? לא, מי שמגיע זה לרמן. דורף קסום, נוגח את הכדור לגיא דיין. כדור חופשי, לזכותה של נצרת עילית. דקה ועשר שניות לסיום תוספת הזמן כאן בגרין, אצטדיונה של נצרת עילית. אבל דן נמצא שם, בוא את הכדור קדימה. נצר צריך להשאיר את הכדור לאבי איבגי. בוא את הכדור שמאלה לברו של בלילתי, ובלילתי לא משתלט. כדור חוץ לזכותה של קטמון. נשארו לה 30 שניות. ניקו ממן מאבד, הכדור מגיע לאיבגי. איבגי בוא את הכדור קדימה, חזק לברו של אייל דנין.
אחד טובה של מלכה. דנין ומלכה זה לא מאצ'אפ. קטן מול גדול. 20 שניות לתוספת הזמן. עדיין אחת אחת, אמרנו לכם, גיא דיין בדקה 13, כדור עונשין מ-11 מטרים, מעלה את נצרת עילית ל-1-0. דקה 15, אריאל אדר מאזן לאחת אחת אחרי טעות גדולה מאוד של אבי. כדור חופשי, כדור חוץ, חופשי, מה פוסק השופט? בכל מקרה, אנחנו עברנו את שלוש הדקות. שרוק שופט, שרוק. שריקה אחרונה של המחצית. אנחנו במחצית, אחת אחת, כאן בגרין. עליות וירידות כאן במשחק לשתי הקבוצות. אני לא יודע למה אוכנבוים בא לשופט באמצע המשחק. אמצע משחק אוכנבוים, הולכים רגועים לחדר ההלבשה, הקבוצה שלך באחת אחת, הכל יכול להיות. אנשי נצרת אלית באים בטענות לשופט, לא ראוי, לא מכובד, תרדו לחדר ההלבשה. בכל מקרה אנחנו בתוצאה של אחת אחת, אוהדי נצרת אלית, כמה עשרות מהם, או כמה מאות, מראים לשחקנים שלהם. אנחנו בחמש סטארס. ממתינים לכם כמובן גם עם פתיחת המחצית השנייה, כאן משה פרימו מצדון גרין, עוד רבע שעה, מחצית שנייה, נצרת עילית מול קטמון. בינתיים התוצאה היא אחת אחת, אליכם על האולפן. חזרנו למחצית השנייה, כאן בחמש סטארס של ערוץ הספורט, באחת אחת, כאן בנצרת עילית, לקראת המחצית השנייה. נזכיר לכם במחצית הראשונה מה היה לנו, דקה 13, גיא דיין בחדור עונשין מ-11 מטרין מעלה את נצרת עילית ל-1-0. שתי דקות מאוחר יותר, אריאל אדר מנצל טעות גדולה של אבי איבגי, הוא מאזן את התוצאה ל-1-1. אנחנו לפני פתיחת המחצית השנייה. אם נסכם את המחצית הראשונה, אז נצרת עילית עומדת טוב על המגרש מבחינה הגנתית, קטמון יותר התקפית, וקטמון מגיע השער המנצח, אבל זה לא תמיד מספיק בכדורגל, היא שולחת יותר שחקנים קדימה, היא משחקת 4-3-3, לעומת חמישה שחקני הגנה של נצרת עילית. הפועל נצרת עילית גם במהלך המחצית הראשונה איבדה שחקן מאוד מאוד חשוב שלה, את איתן וולבלום, הקשר של הקבוצה שנפצע והוחלף על ידי גל קעטבי. בינתיים מה שאנחנו רואים שירון אוכנבוים לא חזר למחצית השנייה. הוא אומר שבעקבות הוויכוח שלו שהוא נכנס לקר הדשא בסיום המחצית הראשונה, שופט אביעד שילוח הרחיק את ירון אוכנבוים. אנחנו לא רואים אותו על הספסל. תביא לי מייל משלומי. רגע, תן לי לצלם. אבל לא את ירון אוכנבוים. מעניין איפה מסתתר לנו ירון אוכנבוים עכשיו. נעים לשופט אביעד שלוח שיפתח את המחצית השנייה. שוב אנחנו מזכירים, ירון אוכנבוים, המאמן של נצרת עילית, מורחק. הנה ירון אוכנבוים, מאחורי הגדר, יצאנו לדרך. חטיפת כדור של הראל שלום, עדן דהן, עדן דהן. מכניס כדור עכשיו להראל שלום. עדיין שלום בתור החווה, אריאל אדר, הערבוביה הזאת בסופו של דבר מגיעה לידיים של אביב. כמו שאמרנו, ברגע שנשרקה שריקת הסיום למחצית הראשונה, ירון אוכנבוים עם עוד מספר אנשים מנצרת עילית רצו לעברו של השופט אביעד שילוח. שילוח כמובן לא מקבל את זה ומודיע לאוכנבוים שהוא מורחק מן המגרש. כאן מתחתנו בעמדת השידור, לבד ביציע שלא נפתח. נהיה עם ההתקפה של קטמון, עם עדן דהן, מהבית הכדור לרבינוביץ', קעטבי. שוב קעטבי מקבל מאחמד קסום, כדור חוץ לזכותה של נצרת עילית. אחמד קסום, גיא דיין. חופשי לזכותה של נצרת עילית. עוד פעם הוא נופל הרבה על הדשא, גיא דיין. פעם שלישית כבר במשחק שהוא נשכב על הדשא למספר דקות. חטיס
צהוב לאריאל הדר, השלישי במספר היום. ברק לוי, בלילתי ואריאל הדר. שוב השחקנים של נצרת עילית, מספר מהם גבוה במיוחד. הנה הכדור שלו עולה של גיא דיין, כדור מגיע לדנין. איזו הזדמנות. כדור קרן לזכותה של נצרת עילית. ברק לוי שם בעצירה בשנייה האחרונה, אבל הוא גם נפגע. לא זכור לי הרבה זמן משחק כדורגל שכל מספר דקות אנחנו... ברק לוי... אנחנו רואים שברק לוי במצב לא טוב. אני לא יכול לשדר. קשה מאוד לשדר דברים מהסוג הזה. צוות גם עזרה ראשונה וגם של הקבוצות מטפל בו עכשיו בברק לוי. אני מקווה שהכל יעבור בשלום, רק לא לראות שחקן יוצא ממגרש של אלונקה. איזה בסה? לא זז. אתה רואה? או הנה עכשיו הוא זז, התחיל לזוז. סוף סוף אני רואה אותו מתאושש. זה היה מפחיד. אתה יודע, לא רואים הרבה כאלה, זה לא... יש לנו בלט על השם כנראה. יש לנו שם מהעמוד נראה לי. יש לנו הכל מהכל במשחק הזה. כן, אה? שלוש דקות בפתיחת המחצית השנייה, בהתקפה של נצרת עילית. ברק לוי בזינוק. לא התאושש, שחקני שתי הקבוצות והשופט אביעד שילוח זיהו שכנראה ברק לוי איבד את ההכרה. אנחנו רואים עכשיו את הטיפול של אנשי העזרה הראשונה, נראה ברק לוי די עמום מהפציעה שלו. בכל מקרה, אני רואה עכשיו את השוער, המחליף רז רחמים. בנו של אסי רחמים, מהפועל באר שבע, כבר מתכונן להיכנס. האם ברק לוי יכול להמשיך אחרי פציעה כזאת, או שרופא לא יאשר לו? האם הפציעה היא לא פשוטה? אם היה לי 100 שקל הייתי בא למשחק. ברק לוי? מעניין יהיה לראות אם ברק לוי יוכל להמשיך לשחק. הוא כנראה רוצה להמשיך. שאלה אם מבחינה בריאותית, רפואית, לא לוקחים כאן סיכון שברק לוי ימשיך לשחק. בכל מקרה, אחרי שלוש דקות, אנחנו כבר יותר משתי דקות לא משחקים בעקבות הפציעה. הנה, הבדיקה אם הוא יכול ללכת ישר ולא במעופל, זה הבדיקה שאנחנו תמיד זוכרים שעושים לספורטאים אחרי שנפצעים בראשם. ברק, בריאות קודמת לכל, אם אתה לא 100%, לא יקרה כלום אם תפנה. כדור קרן לזכותה של נצרת עילית. אחרי שלוש דקות בדיוק אנחנו חוזרים לשחק. קרן לנצרת עילית מצד ימין, גיא דיין עם רגל שמאל הטובה שלו. ברק לוי מתייצב בשער ולידו שלושה שמגן דוד אדון עם אלונקה. התמונה הזאת רק מפחידה, רק שילחו משם. הפסקות כאן במשחק.
החברים שלו. שבע דקות פתיחת המחצית השנייה, יותר מארבע דקות כבר שיחקו כאן כדורגל. אני לתחושתי, כשאנשים שואלים מה קורה כאן בצדון, לתחושתי אנשי מגן דוד אדום לא שלמים במאה אחוז עם המשך המשחק של ברק לוי. אבל ברק לוי יוצא משערו והוא צועק לספסל, אני בסדר גמור. לא בטוח שאנשי העזרה הראשונה חושבים כמוהו. אני מאחל לו רק את הבריאות, אני לא יודע אם במגרש או מחוץ למגרש, רק שיהיה בריא ברק לוי. הרופא אמר שלא. קרן לנצרת עילית עדיין לא יצא לדרך. אחד מאנשי העזרה הראשונה בא לספסל של קטמון, והוא לא שלם עם זה שברק לוי ממשיך לשחק. אנחנו ראינו את איך שהוא מדבר עם אנשי קטמון. מחליפים שוער? כן, בטח. תגיד, דור, תגיד. מה החליט ליאור זאדה? האם הוא סומך על המילה של ברק לוי, או סומך אנשי מגן דוד אדום? שחק, יש, הוא נשאר. כן, השוער המחליפת של סנטה מגני, זינו אותו. עכשיו הוא הוריד את המילה. יוצאים לדרך. הנה גיא דיין, מעלה את הכדור. ברק לוי יוצא. צור! עדן דאז, חדור חופשי בזכותה של קטמון. עוד כרטיס צהוב, הפעם זה רבינוביץ'. אמיר בן שמעון, המגן השמאלי, עושה את כל הדרך מצד שמאל לצד ימין להרים ברגל שמאל. חדור חופשי מסוכן מאוד לזכותה של קטמון. עשר דקות במחצית השנייה. אחת אחת כאן עדיין בין נצרת עילית לקטמון. בוא נראה את בן שמעון. הנה הכדור עולה, נגיחה של אוג'ה. הפעם השלישית שהוא מגיע הבחור הזה לכדורים הראשונים מכדור חופשי ולא מצליח לכבוש שער. כדור מקו חמשת המטרים לזכותה של נצרת עילית. הידיים שלך בפרם. שמאל אלה בלילקי. כדור ארוך לראש של דנים. אבי מלכה שם ראש. תגיד לך מה, הם עזבו מסגרות שם. זה לא פשוט. קעטבי. אריאל הדר, אוג'ה. אוג'ה הוא עובר את קו מחצית המגרש. מוסר את הכדור לאריאל שלום. מה יעשה אריאל שלום? הוא הולך לתור הרחבה. עדיין אריאל. עדיין אריאל שלום בתור הרחבה. עכשיו הכדור מורחק לגיא דיין. שמאל אלה בלילקי. שוב מקדים את אבי מלכה, במשחק מצוין אבי מלכה. לא מדויק. בן שמעון. מעלה את הכדור לידיים של אבי. אבי איבקי בכדור בידיו. הבאת את הכדור קדימה, רחוק. אלי! כדור ארוך לעברו של הראל שלום. נצר שם רגל. זוזו, שמאלה, לבלילתי. שוב זוזו. מאוד שמאלה, קעטבי, גיא דיין, דנין,
משאיר לקעטבי. הרחקה של לרמן. מיקו ממן משתלט. מיקו ממן משתלט. שלושה על שניים, מה יעשה מיקו ממן? עדיין מיקו ממן בתור הרחבה, הוא בועט! לחוץ. אוי, אריאל הדר כועס. הוא אומר, למה לא מסרת לי? היה בצד שמאל, יכול היה לקבל את הכדור. כדור מקו 5 מטרים, שמאלה לעברו של דיין, משאיר את הכדור במגרש, קעטבי נדחף, עדיין קעטבי, עדיין קעטבי, עובר את בוסי, אבל יוצא עם הכדור החוצה. כמה פעמים בקריירה אוכן בו הם ניהל משחק הרי מאחורי הגדר. ברק לוי קדימה, דנין מגיע עכשיו לפני בן שמעון, עוד פעם דנין, הוא שוכב על הקרקע, גוני, אוהד רבינוביץ', עדן דהן, דניאל בוסי המגן הימני, חוץ יפה באגף שלו, של לאוג'ה לא מדויק, זוזו בלתי, המגן השמאלי, ירוץ לקחת את הכדור. רבע שעה מפתיחת המחצית השנייה, אבל נזכיר לכם, כמעט 6 דקות לא שיחקו כאן כדורגל. לרמן, מתגבר על אבדנים, כדור חופשי לזכותה של קטמון. יוצא מהשער, לקחת את הכדור החופשי. לבוא של מיקו ממן, נצר גבוה מאוד, קעטבי. בוסי חוטף. טוב מאוד, הראל שלום, עדיין הראל שלום. הוא צריך לקחת לרגל שמאל החזקה שלו, זה מה שהוא עושה. עדן דהן. שלום, עדיין הראל שלום, מוסר לעדן דהן, עדן דהן, כדור חופשי, אוי זה מסוכן, כדור חופשי מצוין לשחקן ברגל ימין, 22 מטרים מן השער, מי הבועט הטוב של קטמון, מיד אנחנו נראה, מי שאני רואה לוקח את הכדור זה אמיר בן שמעון, הוא שחקן עם רגל שמאל, שם עדיף שחקן עם רגל ימין. שילוח, מקפיד על 9 מטרים, פורס את הקו המפורסם, 2-4-5 של נצרת עילית בחומה, 22 מטרים, אמיר בן שמעון, נכנסנו לדקה 62. אבי איבגי מסדר את החומה, עדיין לא מוכן לביתה. עכשיו, 5 בחומה, אמיר בן שמעון, דקה 62. הנה אמיר בועט לידיים של איבגי. זה לא כדור להכניע שוער. או בועטים או לא בועטים. מלכה, לקיחה חזקה מאוד, נצר. קעטבי לעברו של דנין, מקדים אותו בוסי. הראל שלום, אין עבירה.
רבינוביץ' חוטף. גוג'ה. חוץ לקטרו. הראל. הדיוק הזה בין הקשופט לכוונים שלו היום, זה מתחת לכל ביקורת. כל כך הרבה פעמים הפכו פה בהחלטות. אופה פישלר, יפה מאוד. עבירה, אבל השופט נותן להמשיך, הייתה עבירה בהחלט על פישלר. שוב שחקן עליו. פישלר, ראינו את הכניסה בו, אבל הוא חזק, הוא מתאושש. צהוב למיקו ממן. כך מאוחר. רבינוביץ' מתחיל התקפה של נצרת עילית. לעברו של דנין, מלכה מי אם לא הוא מגיע ראשון. אופק פישלר, רבינוביץ'. כל הזמן מפוצץ! יש לו 20 עבירות לשבע, זה לא אמיתי. נצרת עילית מתקדמת. זוזות. לא מדויק. ברק לוי כותף. בועט חזק לעברו של מיקו ממן, החלוץ של קטמון. נגיחה של אלמליח. מגיעה לגוני. אריאל אדר. מאבד. אחמד קסום עכשיו בצד ימין. הנה הוא מוסר את הכדור לגיא דיין. גיא דיין מכניס לדנין, לא מבין אותו, אבי מלכה ראשון. אוג'ה. אין מספיק שחקנים של קטמון עכשיו למעלה. נצר. כדור לא טוב. אוג'ה חוטף. זה היה מסוכן. גוני. בוסי. איבוד כדור של גיא דיין. עדן דיין למלכה. טוב מאוד לעברו של אוג'ה. הנה הכדור שלו עולה לאריאל אדר, פישלר עודף כדור טוב. קסום מנסה להריץ קדימה את קעטבי, נדחף, כדור חופשי לזכותה של נצרת עילית. 20 דקות במחצית השנייה, עדיין אחת אחת כאן, בין נצרת עילית לקטמון. כמעט 6 דקות לא שיחקו כאן כדורגל בגלל פגיעה של השוער של קטמון ברק לוי. 6 דקות שלא היה כאן משחק, כמובן כל הדקות האלה יילקחו בחשבון בסיום. גיא דיין עם הכדור. כדור חופשי לנצרת עילית. גיא דיין. לא מספיק טוב. נוגח. רבינוביץ', דנין, מקפיץ את הכדור לקעטבי, אבל הכדור מגיע בסופו של דבר לברק לוי. בוסי המגן הימני, הראל שלום, עדיין הראל שלום, אוג'ה, הראל שלום. מה תעשה קטמון בהתקפה הזאת? מאבד את הכדור הראל שלו, מגיע נצר. טס קטן שמאלה לבלילתי, המגן השמאלי. לא מדויק.
מרחיק את הכדור לעברו של דנין. מלכה שם ראש, פוגע בדנין. חוץ לזכותה של קטמון. שי צעק עליך! שי צעק עליך! דניאל בוסי, המגן הימני, ייקח את הכדור. קבוצות חייבות להתעורר. דניאל חוטף. מלכה, עוד כרטיס צהוב. מי נותן את הכרטיס צהוב? לאבי מלכה, כמובן. יד היה נירו של קסום. מה אתה רוצה ילדה? עצם נוגח לברו של דנין, אבל ברק לוי מקדים שם את דנין ובועט את הכדור במהירות לברו של מיקום אמן. אל מליח שם ראש, מיקום אמן משאיר לו הוג'ה, ויש לנו כדור חופשי. חופשי לזכותה של קטמון, 24 דקות במחצית השנייה, אנחנו בדקה 69. אם תהיה פה בעיטה לשער, מרחק הוא גדול, 35 מטרים. עדן דן ליד הכדור. שמכאן עדן בן ודן לוקח כדור ישר למסגרת. זה 35 מטרים, זה מה שהוא עושה, שטוח ליד הקורה. יומרני מדי לעדן דן. אבי איבקי ממהר. נאור גוני שם רגל. חוץ לנצרת אלית, אחמד קסום ייקח את הכדור. אין עבירה. קדימה לברו של דנין, מה יעשה דנין? מאבד. ופה דניאל בוסי. ימינה לברו של אריאל אדר. אוג'ה, לא מדויק אריאל אדר. נצר במשחק טוב היום. רבינוביץ'. גיא דיין, זוזו. קדימה לברו של דנין. בקלות אבי מלכה מקדים אותו כל הזמן, אבל עכשיו עדיין ההתקפה של נצרת עילית. רבינוביץ' הולך לאמצע, מוסר לקעטבי, קעטבי לדנין, דנין מאבד. הראל שלום, חוץ לקטמון. שבע במחצית השנייה מצד שתי הקבוצות. אבי איבקי שמאלה לבליקטי, עליו כבר אריאל אדר. זוזו, רועד רבינוביץ', מה יעשה רבינוביץ'? צד ימין ממתין פישלר, אחמד קסום. פישלר קדימה, לא מדויק, לרמן קדימה לעברו של מיקום אמן.
נותן מכה בפנים לפישלר, כדור חופשי לזכותה של קטמון, של נצרת עילית כמובן, אחרי עבירה של מיקום אמן מקטמון. שמחכים לו הרבה זמן בקטמון. קטמון יוצא כובש השער אריאל אדר בחוץ, ויליאם אגדה בפנים. מספר 9, ויליאם אגדה, שחקן שחקן, אבל נפצע במיניסקוס, לא שיחק חודש, הוא גם עכשיו לא 1000% קשיר, אמר לנו זדה, אבל חייבים להתחיל להריץ אותו. אנחנו מסתכלים על השעון שלנו, אנחנו בתוך הדקה 28, 17 דקות לתוספת הזמן שתהיה ארוכה במיוחד. הוא גם עורר את הקהל של קטמון. דקות וחצי לתוספת הזמן, 1-1 כאן בנצרת עילית לקטמון. האם קבוצה אחת תכבוש ותכריע את המשחק? בואו נראה. כדור חופשי של יד אל מליח, הקפטן של נצרת עילית. סוף סוף ימין על עברו של קעטבי, כדור מגיע לגוני, נאור גוני, ימין המוסר את הכדור עכשיו לבוסי. תן לו. המגן השמאלי של נצרת עילית עם כדור החוץ. קעטבי בא לקבל. מחזיר לבלילטי. נצר. קדימה. אבי מלכה ראשון בכל כדור בראש. בלילטי. רבינוביץ', נצר, מלכה שוב בראש, זוזות, דנין מאבד, רוג'ה משאיר את הכדור לעדן דהן, מאבד, זהו עד רבינוביץ'. זוזות כדור לקסום, לא מגיע. עדן דן משתלט עכשיו מרכז שדה, מנסה למסור קדימה להראל שלום, חזק מדי עבורו. פישלר מאבד לאגדה, חוטף לאגדה. רבינוביץ', שמאלה מצוין לבלילטי. הלך כבר בוסי, אבל בוסי שם גוף, וזה כדור חוץ לזכותה של נצרת עילית. דיין. עיבוד של דיין, אוג'ה לוקח. הראל שלום עכשיו, מאבד, ועד רבינוביץ', משחק ללא כתובת עכשיו, דנין, כדור חופשי לקטמון. הקפטן של קטמון ייקח את הכדור, אין מספיק שחקני התקפה למעלה אצל קטמון. הוא עולה גבוה לבו של אגדה, לוקח את הכדור לא בדויק, משתלט רבינוביץ'.
דקה. בלילקי מחזיר לשוער, ניבקי מקבל את הכדור חזרה ביד. פעיל מאוד בלילקי, המגן השמאלי. הנה דנין, בלילקי, איבוד. בוג'ה. כדור חופשי. בזכותה של נצרת עילית. שוב יש לנו שני שחקנים פה ממש על הקרקע. גם דנין וגם בוסי. דניאל, בוג'ה לא מבטר, כדור מגיע לדען, פישלר ימינה טוב מאוד לעברו של קסום, עליו בן שימון, מעלה את הכדור לתור הרחבה לכיוונו של דני, נגיחה אחת של בוסי. בלילתי, טוב בלילתי. בראבו, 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 חוץ. 12 דקות לתוספת הזמן של השופט אביעד שילוח. תוספת זמן ארוכה תהיה. אל תיתן לו. קצית שנייה, שחקנים לא מתרוממים, מוסרים ליריב לא מעט. זוזו. אבי מלכה בועט. קוני מגיע, זוזו מוסר את הכדור לבו של קעטבי. אבי מלכה עם הראש. אגדה. דן. מה יעשה מיקום אמן? מוסר את הכדור ימינה לדן. דן למיקום אמן. ההזדמנות של קטמון לאגדה. מגיע אוג'ה! לא! איזו הזדמנות פנטסטית לילד אוג'ה, הקשר שבא מאחורה. סידר לעצמו את הגוף. בעד ברגל ימין לפינה הרחוקה של איבגי. אם זה למסגרת זה לשער, אבל הכדור מפספס. בכמה סנטימטרים את קורת השער של איבגי. אנחנו עדיין באחת אחת. התקפה יפה של קטמון. בסיומה בועט אוג'ה, אביחי אוג'ה, לחוץ. חילוף בנצרת עילית. דנין בחוץ. נכנס 12, דניאל אגמי. דניאל אגמי. אייל דנין. דניאל אגמי בשבוע שעבר באצטדיון רמת גן, בדקה 90. כובש את שער הניצחון 2-1 על הפועל רמת גן, ניצחון חוץ יקר מאוד, בדקה 90, גם שם הוא נכנס מחליף, וכבש את שער הניצחון. האם המזל של אוכנבוים יקה פעמיים? מיד אנחנו נראה. 10 דקות לתוספת זמן יש לאגם יצאי. לא מגיע. קסום מוגח לבור. עוברת כמה חצית המגרש. האם נצרת אלית הולכת לעשות לנו פה התקפה מסוכנת סוף סוף. לא מדויק. יצא, עידן, יצא, עידן. מה יעשה מיקום אמן? עדן דן. שולח את מיקום אמן, אבל שימו לב את נצר. כל כך קרוב. כל כך מדויק. אוג'ה לא מגיע ממן לבצע עבירה. כדור חופשי לזכות ההגנה של נצרת עילית. אבי איבגי יוצא משערו. 9 דקות לתוספת הזמן, אנחנו עדיין באחת אחת כאן בנצרת עילית, בנצרת עילית לקטמון. מתגבר עליו עם מלכה, נוגח, הכדור לא יצא עדיין. בוסי בועט, המגן הימני של קטמון לאוג'ה. אוג'ה בראש למיקום אמן, מחזיר לאוג'ה. נחמד מאוד האוג'ה.
איקו ממן מחליף צד, לא מדויק, קסום, חוטף, עם המהירות הוא יכול לעשות כאן משהו מסוכן, עדיין קסום, מוסר את הכדור ימינה לאגמי, מה יעשה אגמי? חודר לתור הרחבה, משאיר את הכדור עכשיו לעברו של רבינוביץ', רבינוביץ' 16 מטר, פוגע בגוף של בן שמעון, ודען מוציא עכשיו את לרמן קדימה, אגדה מקבל. וויליאם אגדה, איקו ממן, רוג'ה. הולך לאמצע, ימינה לדען, מה יעשה עדן דען? עובר אחד, מכניס כדור לתור הרחבה, נצר שם ראש, מצוין נצר בהגנה היום. ואגמי מחריד, אבי מלכה, אבי מלכה, אין הכשלה. קטמון רוצים עבירה, אין עבירה. נצר, טוב מאוד בראש, אבל הכדור מגיע למיקו ממן. זוזות חוטף, מוסר את הכדור לבלילתי. פורץ בצד שמאל בלילתי, עובר את קו מחצית המגרש. דיין, דיין יכול להתקדם. יש לו גם בעיטה, יש לו גם בעיטה, אבל הוא מוסר שמאלה לבלילתי. בלילתי לתוך הרחבה! לא מגיעים לא אקמי ולא אגמי ולא קעטבי. עכשיו מריצים את אגד הקדימה, אל מליח, מנוסה מאוד, טוב מאוד. קסום מוריד את הכדור לרבינוביץ'. קצב עכשיו, יופי, קיבלנו קצב. אגמי. כובש השער בשבוע שעבר להפועל רמת גן. הולך ימינה, מנסה להתגבר. עוד שחקן על הקרקע, והאם ייצר המשחק. לא רוצה לעצור את דיין. עכשיו בועטים את הכדור לחוץ. חושב שהיום... היום נשבר השיא של שחקנים ששוכבים על הקרקע. יותר מדי דקות לא שיחקנו כאן כדורגל וחבל. מיקו ממן בחוץ ב... 12, מיכאל ממן נצרתי לי נכנס 45, משה צ'קול אדיס צ'קול, מספר 45, מחליף את מיקו ממן יאץ! שלושתכם עליו! רבים! לא משנה איפה הכדור! צ'קול נכנס לכנף שמאל של התקפת קטמון במקומו של מיקו ממן ושחקני קטמון מחזירים את הכדור לנצרת אלית אבי הבקיע שוער חמש דקות לתוספת הזמן אבי הבקיע פישלר נגיחה אחת קדימה רבינוביץ' חוץ לזכותה של קטמון ב-85 חילוף שלישי בנצרת עילית יוצא כובש השער די די נתנו את הפעיל נכנס 55 סלאבה אורחוב סלאבה אורחוב מחליף את גיא דיין שחקן התקווה אורחוב כדור חופשי לנצרת אלית עכשיו אין את גיא דיין ארבע דקות לתוספת הזמן, עדיין אחת אחת. אני בבצע שלי, אני למטה! ככה עודרה לאיציק זוהר, הוא למעלה. מספר 55, תקווה קומה. הנה הכדור עולה קדימה, לעברו של קעטבי, נגיחה של אבי מלכה, אגמי מגיע, הרחקה של שחקני קטמון, נצר. ללא כתובת. הכדור יוצא לחוץ, חוץ לזכות השוער של קטמון, זהו ברק לוי. עשה לנו בתחילת המחצית השנייה הרבה דפיקות לב פה.
אחרי שנפצע, נפגע, קיבל דיבור ארוך. או שתשלח הודעה לפדריקו, שיודיע. להתעקש להמשיך לשחק. תהיה מדיבור עם אף אחד, יעקב. עוד בזה נגמר, מה נזכרת? שלוש דקות לתוספת הזמן. אורחוב. קעטבי. לרמן מרחיק. גוג'ה. צ'קול. עבירה. עבירה של קסום על צ'קול. קטמון ייקח אותו הקפטן יוגב לרמן. ג'קול. חוטף לו את הכדור קסום. רואה את הכדור קדימה. לרמן שם רגל. כדור במגרש. גוני. ג'קול יוצא עם הכדור לחוץ. חוץ לזכותה של נצרת אליט. שתי דקות לתוספת זמן, לפחות שש דקות תוספת יהיה כאן. אחמד קסום עם כדור החוץ, לא באים לקבל. עכשיו הוא מוסר את הכדור לקעטבי. הכדור עדיין במגרש. קעטבי נוגח פעם אחת, קסום משאיר את הכדור לאורחוב. אורחוב בועט קדימה, לא מגיע רבינוביץ'. אורחוב נוגח. עדן דן קדימה. אל מליח. רבינוביץ' משתלט. שמאלה לעברו של אגמי. זוזות קדימה, לא מדויק. קעטבי לא יגיע, אבי מלכה בועד קדימה לעברו של אגדה. עדן דן משתלט. עדן דן בצד ימין. מה יעשה עדן? עדן כדור רוחב. אל מליח שם גוף. שוב עדן דן. קרן לזכותה של קטמון. נכנסנו לדקה ה-90, עוד מעט תראו תוספת זמן של לפחות 6 דקות. אמיר בן שמעון, מעמדת המגן השמאלי, בא לבעוט את כדור הקרן מצד ימין. דקה 90. שחקנים רבים בלבן של קטמון ושל נצרת אליט בכחול אדום בתוך הרחבה. בואו נראה מה יהיה לנו. אמיר בן שמעון ליד הכדור. גדולה מאוד בתוך רחבת החמש. מפריעים שם כמובן לאבי איבקי. כל נגיעה בכדור יכולה להיות שם שער עם הקרן טובה. בן שמעון כל כך לא מדויק, אבל קרן נוספת. תוספת זמן 7 דקות. מעכשיו 7 דקות תוספת זמן. 7 דקות. שוב כדור קרן, עדן דהן רץ, האם הוא מקבל? לא. אמיר בן שמעון צריך לבעוט את הכדור לכיוון השער, אבל בגובה. לא שטוח כי זה מגיע לראשון לשחקני נצרת, הכדור שלו לא מדויק. חלש מאוד, רץ מעמדת המגן השמאלי 100 מטר לעינה ובועט שני כדורי קרן לא טובים. נכנסנו לשבע דקות תוספת זמן בעקבות פציעה של ברק לוי שוער קטמון של ארכה כמעט 5 דקות. אבי איבגי עם הכדור. שחק אומר לו השופט. עכשיו אבי איבגי בועט. קסום עם הראש. משאיר את הכדור במגרש. עדן דהן. צ'קול. מאבד לקעטבי. כדור חוץ לזכותה של נצרת אליט. ממש על הספסל של זאדה שמשתולל שם. דקה עברה, עוד 6. אחמד קסום. עכשיו הוא לכיוון קעטבי, נוגח, לרמן עומד. מרחיק את הכדור ללא כתובת. אחמד קסום.
נסה להגיע אל הכדור. וגם היא, אבל ברק לוי יוצא. רואה את הכדור חזק לעברו של אגדה, האם אגדה יגיע נצר ראשון, אחד הטובים על המגרש היום. בלי תיגמו טוב היום. אלי, אל תיגמו ברגל, אלי, ברגל. הראל שלום. שמאלה לדען, על עיגול האמצע. פותח לו אמיר בן שמעון. המגן השמאלי של קטמון. הנה הוא מעלה את הכדור לתוך הרחבה, לא מגיע אוג'ה. והכדור יוצא לחוץ לזכותה של נצרת עילית. עוד 5 דקות. מתוך 7 דקות תוספת עברו 2. אלי בלילטי, המגן השמאלי של נצרת עילית, יוצא כדור החוץ. זוזות לא מדויק, כדור חוץ לקטמון. עדן דהן. המגן הימני בוסי ייקח את הכדור, בינתיים הילדים יוציאו את הכדור החוצה. הנה בוסי מוסר לדהן, מקבל חזרה, מוסר לאוג'ה. בלילטי. בוסי. בוסי, צריך להרים, זה מה שהוא עושה, עושה את זה יפה, נגיחה! אגדה הגיע, הקדים את נצר, ונגח לא מדויק. איזה הזדמנות לוויליאם אגדה. אם הוא היה מדייק עם הנגיחה מצד לצד למסגרת, זה היה שער. עוד 4 דקות. קטבי נוגח, מגיע ללרמן. כדור חופשי לזכות לרמן. ברק לוי יוצא מהשער לבעוט כדור ארוך לכיוון ההתקפה. 3.5 דקות לסיום התוספת שהייתה בת 7 דקות. הנה ברק לוי מעלה את הכדור לעברו של אגדה. צ'קו, צ'קו רץ, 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 אבל פישלר שם הראשון. אגדה נוגח. אל מליח נוגח הבלם, וזוזות נוגח קדימה. ושוב גוני נוגח, לא מדויק, זוזות. שמאלה מגיע הכדור לבלילטי, עליו הראל שלום, בעיטה לא מדויקת. חוץ לקטמון. עוד 3 דקות. רוג'ה עם הכדור, חוטף זוזות, מאבד להראל שלום. אין עבירה. יכולה לצאת עכשיו נצרת עילית להתקפה. כדור פוגע ביד של גוני. כדור חופשי לזכותה של נצרת אלי. פחות משלוש דקות לסיום המשחק כולו, אחרי שקיבלנו 7 דקות תוספת זמן. 1-1 מהמחצית הראשונה, כאשר גיא דיין מעלה את נצרת אלי ל-1-0 בדקה ה-13 מכדור עונשין מ-11 מטרים, ובדקה ה-15. אריאל אדר מנצל טעות ענקית של אבי איבגי ומאזן ל-1-1. מאז לא ראינו כלום. בלילטי עם כדור חופשי, שחקנים גבוהים על קו ה-16 של נצרת עילית, בוא נראה אם הם יכולים לעשות משהו מהכדור חופשי הזה של בלילטי. הנה הכדור עולה, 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 נגיחה אחת והרחקה של אוג'ה, מגיעה שמאלה לאגמי, אגמי יגיע, לא, חזק מאוד כדור מקו 5 המטרים של ברק לוי, 2 דקות אחרונות, האם קטמון ונצרת עילית במאמץ אחרון להכריע כאן את המשחק? אני לא מאמין, אבל בוא נראה. כדורגל הכל יכולים. ברק לוי קדימה. אוג'ה נוגח, לא, זוזו. שם ראש, כדור חוץ לזכותה של קטמון. בוסי המגן הימני, ייקח את הכדור. אוג'ה מקבל. נוסע את הכדור להראל שלום. עדיין הראל שלום. בוסי. קדימה לאוג'ה. משאיר להראל שלום. לוקח לרגל שמאל. מה, הוא בועט? הנה הוא מוסר לדען. עדיין דען הולך לצד שמאל. משאיר את הכדור לבן שמעון. דען, בן שמעון, יפה מאוד, זו הזדמנות טובה. הנה ההזדמנות, הנה הכדור עולה! איזו הזדמנות של הראל שלום! איזו הזדמנות, החמצה ענקית של הראל שלום שהגיע עם הרגל הלא טובה שלו, רגל ימין, ופספס כאן ניצחון ענק לקטמון. שער ריק, דקה לתוספת הזמן, הגיע טוב עם רגל ימין. במקום למוץ את הכדור לרשת, הכדור הלך לרוחב השער. איזו הזדמנות לקטמון. כל המחצית השנייה הם לא הגיעו להזדמנות כזאת. 40 שניות אחרונות. אוג'ה, מאבד. זוזות בועט לחוץ, חוץ לקטמון. דניאל בוסי, זה המגן הימני, ייקח את הכדור.
חצי דקה אחרונה, אוג'ה, אוג'ה עובר יפה את זוזו, עדיין אוג'ה, חודר לרחבה, חודר לרחבה, אבל רגל שם מרחיקה את הכדור עד בוסי, בוסי מוסר להראל שלום, שכמיץ לפני דקה, הזדמנות אדירה לחיבוש, לא מדויק, חורחו מוסר לאגמי ואגמי מוכשר, אבל הוא נותן להמשיך, כדור לבושן כעטבי, עכשיו הוא מחסיר את הכדור, יש לו צהוב אני חושב לבחור הזה. לא, דווקא לגוני אין. נאור גוני כרטיס צהוב. זהו, הסתיימו שבע דקות תוספת הזמן. אוטוטו השופט אביעד שילוח ישרוק לסיום. ונסיים את המשחק כאן באחת אחת. אבי איבגי רוצה טקו בבית. שריקת סיום. נצרת עילית לא מיהרה לבעוט, לכן השופט עצר את המשחק, סיים אותו בטייקו 1-1 אחרי 7 דקות תוספת זמן. נזכיר לכם, נצרת עילית בדקה 13 עולה ל-1-0 על ידי גיא דיין, דקה 15 אריאל אדר מאזן ל-1-1, וסטטוס קוו בצמרת, אנחנו כמובן צריכים לחכות לתוצאות של אשקלון וכפר סבא. הפועל קטמון ירושלים בשלושה משחקים, נקודה אחת בלבד, אחרי שני הפסדים, תוצאת תיקו.